שלום חברים וחברות, היום באליזט TV אני אקח אתכם לסיבוב יחד איתי בתל אביב, ואנחנו נדבר על כל מיני נושאים, וכמו שאתם כבר יודעים, אתם מוזמנים לשתף, אתם מוזמנים להגיב, כמובן תגובות טובות חברים, רק טובות עם אליזט, נכון? אז זהו, אז אני מצפה, מחכה, אשמח לראות אתכם. אליזט TV. שלום יקיריי, אני כאן בפרדיזו דל ג'לאטו, שאני אומרת לכם שזה the best place to be, באמת, the best coffee, the best gelato. זה מקום של אנשים שאני מאוד מאוד אוהבת, עסק משפחתי, ואני כאן עם אלתיה. אלתיה, מאיפה אתם באתם וכמה זמן אתם קיימים? אנחנו עלינו מאיטליה, ממילאנו, ופתחנו את הסניף פחות או יותר לפני 3 שנים. וואו, איזה יופי. קודם כל, קשה לדבר עם אלתיה בעברית, אני בדרך כלל מדברת איתה באיטלקית, אני דוברת 7 שפות, אבל איתה כל הזמן זה הק באיטלקית, נכון אלתיה? אז אלתיה, אני מכירה אתכם כמה זמן, יותר משנה על בטוח, וזה מקום באמת מהמם מושלם ברמות, אבל איך המלחמה הזאת השפיעה לעסק שלכם? אני חושבת שהמלחמה השפיעה לכל עסקים, ובטח גם לפרדיסו. בשבועות הראשונות כמעט לא עבדנו, ועכשיו עסקים פתחו, אז אנחנו גם חזרנו פחות או יותר לשגרה, אבל כן, זה קצת קשה. אוקיי, ועכשיו עוד משהו שאת יכולה לדבר ממש טוב, זה על האנטיסמיטיזם, מאיפה שאת הגעת, מאירופה, מילאנו, נכון? נכון. יש שם הרבה אנטיסמיטיזם, איך את מסבירה את זה? למה זה ככה? אין לי תשובה, האמת, אליזט, אני לא יודעת להסביר את זה. בהתחלה, כשהתחיל את המלחמה, חשבנו אולי לחזור לאיטליה לאיזושהי תקופה, אולי לכמה ימים, לשבועות, אבל אנחנו לא ידענו כמה זמן זה יהיה המלחמה. אחר כך הבינו שפה יותר טוב, יש יותר ביטחון, באיטליה עכשיו יש הרבה אנטישמיות. אנשים התחילו להוריד מזוזות מהבתים. יש הרבה הפגנות פרו-פלסטינה, אז המצב לא טובה בכלל. וואו, איזה דבר עצוב. אני לא יכולה להבין שנאה, את יודעת. בדיוק דיברתי על זה היום בבוקר. אני מבינה הכאבה, אני לא יכולה להבין שנאה, ואת מכירה אותי, נכון? נכון, נכון, נכון. את כל הזמן מחייכת, כל הזמן אוהבת את כולם. נכון. ככה. קשה מאוד. עכשיו, בוא באווירה יותר אופטימית. איזה סוג של מוזיקה את שומעת בתקופה הזאת שעושה לך טוב? לא שומעת הרבה מוזיקה, פה בעסק אנחנו בלי מוזיקה, אין לי כל כך הרבה זמן כי אני תמיד בעבודה, אבל בתקופה הזאת אני מעדיפה לשמוע מוזיקה ככה שקטה, very calm music. כן. Relaxing. כן, איזה יופי. אז חברים, אני רוצה להזמין את כולכם להגיע למקום המהמם הזה, שזה באמת סוג של kind of בית שלי גם כן, נכון? נכון, את תמיד פה, ואנחנו אוהבים את זה. תמיד, תמיד. אז מה הכתובת שלכם? אנחנו פרדיסו דל ג'לאטו, ונמצאים בשוק בצלל, בית לחם 3. אז היבוק גדול. כי אני אוהבת אותך. את כמו אחות, אני מתה עלייך, יפה שלי. אלורה, un bacio a tutti, e ciao, venite al paradiso del gelato, ciao. שלום יקיריי, אני כאן עם שמואל. שמואל, תאמר לי בבקשה, איפה אתה מרגיש שיותר בטוח עכשיו, בארץ או בחול? בארץ. ולמה?
למה שפה יודעים שיש מישהו לשמור עלינו, בחוץ לארץ לא. נכון, וזה אפילו מפחיד, נכון? נכון, בחוץ לארץ מפחיד מאוד, שגם יש הרבה אנטישמיות, נכון. ואפילו בארצות הברית שכל כך פתוחה בנו, שם יש אנטישמיות חזקה. נכון, אז תישארו בארץ, חברים. זה מה ש... בארץ. לא לצאת, בעיקר לא עכשיו. בארץ, ברוך השם, כל הזמן להיות בארץ. יהודי צריך להיות בארץ ישראל. גם אני חושבת. שלום יקיריי, אני כאן עם דניאלה היפה, מושלמת. ממי, מה קורה כשיש אזעקה ואת בשירותים? מה את עושה? זה עוד לא קרה לי. אבל אם זה יקרה, חס ושלום, מה היית עושה? אז אני אצא מהשירותים בצרחות וערוץ למקלט, מה זאת אומרת? ברור, ותחכי אבל 10 דקות. את יכולה לשלוח לי לינק לכתבה הזאת? ברור. שלום יקיריי, מחר ה-31 לדצמבר, וזה סילבסטר, ואנשים באופן עקרוני היו הוגגים, ובעולם בכלל הוגגים את השנה החדשה 2024. אני מאוד מקווה שזה יהיה טוב, חברים. גם אם יש דיכאון מסוים, שאנחנו צריכים באמת לעבוד על זה, ולהתחיל באמת להאמין שיהיה טוב. זה לא משנה מה, עכשיו זה באמת קטסטרופה. אבל זה מתי שהוא, זה ייגמר, וזה יהיה טוב. ואני מאחלת לכם, אז בתקופה הזאתי, לא בתקופה הזאתי, ברגע, אני לא זוכרת, באווירה האופטימית הזאת, אני מאחלת לכולכם, מה? שנה לועזית טובה, Happy New Year לכל עם ישראל, בסדר? אז היום יש פה הרבה, אבל הרבה דברים מעניינים, אני מקווה שתאהבו. אז אתם יודעים כבר, נכון? לשתף, לשתף, לשתף. ביי! שלום יקיריי, אני כאן עם רינה. נכון, רינה? רינה, אני חושבת שאת מהממת, אני מכירה אותך מתל אביב. איך שומרים על הסטייל הזה בזמן הכל כך מטורף הזה? אין ברירה אחרת, זה מה שהם רוצים, שאנחנו נהיה בדיכאון. נכון. אז אנחנו ממשיכים את החיים הלאה, אין מה לעשות. עם כל הצער והכאב, ממשיכים הלאה. נכון, ממשיכים הלאה. תקשיבו בקול. רינה, אני אוהב את השמיים. ביי. הילות יש למלאכים, לכן בנות מקסימות. יש קשתות עם פרחים. באצי.com, The Art of Elisette. חברים וחברות, אתם יודעים, אני אליזט, הזמרת הברזילאית ישראלית, אני עושה פה את הפינה הזאת שאני קוראת לזה אליזט TV לייבים בפייסבוק, ואני רוצה להזמין את כולכם לחפש את המוזיקה שלי ביוטיוב, אני בכל מקום, תחפשו אליזט גם בעברית, עם ת' בסוף אבל, אוקיי? ואם אתם רוצים להזמין את המופע שלי, שאני תמיד מנסה להביא איזה מין שמחה, איזה מין נחמה, איזה מין משהו טוב לאנשים, אז תתקשרו ל-055-990-6145, אני מופיעה לכולם, לאנשים... בכלל, באשר הם מפונים, אנשים עם צרכים מיוחדים, מבוגרים, כולם, כולם, אני מנסה לשמח, אוקיי? אז נתראה בשמחות, כמו שאומרים. קרנבל בנהל, קרנבל, ותתקשרו לטלפון הזה למטה, אוקיי? ביי! סמוש! סמוש! כן, את יודעת שאני התגעגעתי אלייך? גם אני!
אמוז, יש לי שאלה אלייך. למה את חושבת שיש אנשים שהקהים בשנאת חינם? למה את חושבת? אבל באמת, ברצינות לילדות הזה, כי... וגם למבוגרות הזה. אני חושבת שזה באמת עניין של קנאה. סימה, תדברי כן. בכל רם, כי לא שומעים אותך, סימוש. נו? לא? עניין של קנאה, כי לא יכול להיות משהו אחר. יכול להיות, את צודקת. אז קנאה, תגידי עוד פעם את המילה, קנאה. קנאה זה דבר על הפנים. נכון. צריך ממש לוותר, לוותר, לוותר עוד על הדבר הזה, נכון? נכון, סימוש? נכון. ואז נוכל להיות באהבת חינם. נכון. נכון? נכון. ככה. יש מה אמרת לי מקודם? שאין עוד אחת כזאת, אין דבר כזה. איזה כיף לשמוע. לדבר עם כל אחד, עם זקנים, צעירים, נכים, לא חשוב מה. לכולם את עושה שמח. איזה כיף. דולב המושלמת, מה שלומך יקירה? אני מקווה שאת בסדר, ואני רוצה לברך אותך. ליום הולדת שלך, נכון? לעשות לך ברכת יום הולדת. מותק, שיהיה לך באמת הרבה מזל טוב, הרבה אהבה, הרבה דברים טובים, כי מגיע לך, את מושלמת, את פשוט מהממת, וזה מה שיש לי להגיד לך היום. המון המון מזל טוב, מאליזט, הזמרת הברזילאית, ישראל, ליט. ביי! אליזט טיבי! אני פה במקום הכי מהמם שזה נקרא אלאדין קייב בנהלת בנימין פינת רחוב השומר. יש פה אביזרים, יש פה כובעים, יש פה כל מיני אביזרי אופנה. חברים תבואו, התוכנית משודרת בחסות אלאדין קייב. שימו לב איזה דבר מושלם פה, איזה דבר מהמם. וזה, תסתכלו, זה לא מהמם? סניגורצ'קה, זה ממש מהמם. אז פשוט חברים וחברות, פשוט תבואו, תבואו. זהו! שלום! שלום! אני כאן בחנות של הקעקועים. זה משהו חבל על הזמן פה, כל הזמן אני כאן. אני אוהבת מאוד את המקום. זה הווייב. כמה זמן אתם קיימים? 2005. 2005? וואלה, נוגה, נוגה לי איפה שנהיית. וואה, הכיף בו זה שאפשר גם לדבר בעברית וגם ברוסית. איזה כיף, זה שתיים במדיר של אחד. ובאנגלית. עם ג'ורג' 40 ו-4. עם ג'ורג' 40, רגע, בואי נעשה 40 ו-4. זהו, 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 תבואו. שלום חברים וחברות מושלמים ומושלמות. היום אני הולכת לשמח את הילדים עם הצרכים המיוחדים. רציתי להגיד להם חברים שאנחנו חיים עכשיו בתקופה מאוד משוגעת, מטורפת, משהו גרוע ברמות, נכון? אז אני רוצה לאחל לכולכם שב-2024 אנחנו נהיה יותר מאוחדים, יותר טובים, יותר מהממים, יותר חמודים וחמודות בעצמנו. באמת שיהיה לנו טוב, כי אני מאמינה מאוד בטוב, ורק דרך זה אני ממשיכה לחברים וחברות מושלמים ומושלמות. אז המשך יבוא. ביי בינתיים. אליזט טיבי. Eliset TV. Dance, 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 Thank you.
מהבוקר עד הערב אני עסוקה באפלה רוקדת תחת הירח חושבת רק על אהבה מפעילה מי שרוצה לתת לסם במחשבה ולמי שלא רוצה תמיד תהיה לי כאן תשובה ריקוד הזה בשביל החבר'ה כן בשביל החבר'ה כאן בשביל החבר'ה שם עולה חדש של השמחה תבוא שני צעדים ועוד נשמח גם פה ריקוד הזה בשביל החבר'ה כן בשביל החבר'ה כאן בשביל החבר'ה שם עולה חדש של השמחה תבוא שני צעדים ועוד נשמח גם פה קצת הצידה ואחורה הלוואי תמיד נשמח תביא את ליזה או את דבורה נרקוד כולנו עד מחר נשכח טיפה מן הצרות בסך הכל השיר קצר לא צריך לקרוא בתרות לדעת שטוב לנו עכשיו ריקוד הזה בשביל החבר'ה כן בשביל החבר'ה כאן בשביל החבר'ה שם עולה הדה של השמחה תבוא שני צעדים והופ נשמח גם פה ריקוד הזה בשביל החבר'ה כן בשביל החבר'ה כאן בשביל החבר'ה שם עולה הדה של השמחה תבוא שני צעדים והופ נשמח גם פה אויה מי קורסון סון ידור הלב שם נוסע והוא קורחות מטייל לבדו הרגע שם שחר יבוא ריקוד הזה בשביל החבר'ה כן בשביל החבר'ה כאן בשביל החבר'ה שם עולה הדה של השמחה תבוא שני צעדים והופ נשמח גם פה ריקוד הזה בשביל החבר'ה כן בשביל החבר'ה כאן בשביל החבר'ה שם עולה הדה של השמחה תבוא שני צעדים והופ נשמח גם פה זה בשביל החבר'ה כן בשביל החבר'ה כאן בשביל החבר'ה שם עולה חדש של השמחה תבוא שני צעדים והופ נשמח גם פה ריקוד הזה בשביל החבר'ה כן בשביל החבר'ה כאן בשביל החבר'ה שם עולה חדש של השמחה תבוא שני צעדים והופ נשמח גם פה ריקוד הזה בשביל החבר'ה Elisette TV.